אחרי ימים של חוסר ודאות מטלטל למשפחות רבות שיקיריהן נחטפו לעזה, כאן במטה של פיקוד העורף והמשטרה במשרדי להב 433, מנסים לתת להם תשובות. המטרה של המקום הזה זה לקלוט את המשפחה, להסביר לה מה התהליך שהולכת לעבור בימים הקשים הראשונים, לקבל חוקר שילווה אותה, שהוא ממנו אנחנו מקבלים הרבה מאוד פרטים. הפרטים האלה עוזרים לנו למצוא אנשים פצועים שהיו בשטח, ולקבל תמונת מצב, כמה אנשים נמצאו חיים, כמה אנשים נהרגו, איפה אנחנו מחפשים את האנשים, כמה אנשים יש חשד שנחטפו. כך נראה הבוקר מרכז השליטה הלאומי לטיפול במשפחות הנעדרים והחטופים, המקום שאמור לרכז את הטיפול בהן. היום הודיע צה"ל כי נמסרו הודעות למשפחותיהן של 120 חטופים וחטופות, ולכולם כאן ברור שהדרך להחזרתם ארוכה מאוד ומצריכה הרבה עבודה מאומצת מסביב לשעון. קודם כל מסתכלים להם בעיניים ושואל מה שלומם ומי הם ומה הם צריכים. חלק גדול מהם אומרים שלא פגשו אותם ולא שאלו אותם. מעבר לזה, אנחנו מלווים אותם פה בתוך המרכז הזה בכל השלבים ובכל התחנות, ומכילים את הכאב, מכילים את הכעס כשהוא מגיע, מכילים את התוקפנות שהיא מגיעה. אנחנו פה בשביל האנשים, הם באמת עוברים גיהנום. כל הזמן, גם כשמקבלים את השיחות, יש את התקווה שתוכל למצוא נעדרים שהצליחו לשרוד ותוכל להגיע אליהם, אם זה על פי מיקומים שאנחנו מקבלים, על פי המון פרטים שמעבירים לנו. אנחנו ממש אוספים כל פרט, מתייחסים לכל פרט במלוא הקשב, לוקחים אישית את הסיפורים איתנו, ממש חיים את האירוע, מקבלים עדויות מצמררות. אני יכולה להגיד שקיבלנו סרטון היום בבוקר שרואים בו מחבל שמספר על זה שהוא ביצע רצח, מראה תעודת זהות, מחסנית, קסדה. בבדיקות שלנו איתרנו באמת את אותו נושא תעודת זהות. הוא חי ובריא, אמנם היה בלחימה, אבל הוא בריא ונושם. מרגע זה לא יוצאות יותר גופות משורה עד מוצאי שבת, לכן כשמודיעים את ההודעות המרות למשפחות, פקר כבר יודיע להם שייצרו איתם קשר להסדרי קבורה במוצאי שבת. אחרי ההלם הראשוני לנוכח הטבח הנורא והכאוס שאחריו, כולם כאן מנסים לאסוף כמה שיותר נתונים כדי לתת לקרובי המשפחה כמה שיותר מידע. הוא הכרחי להם עכשיו, כמו אוויר לנשימה. אנחנו עובדים מאוד מאוד קשה על מנת לאתר קורבנות נהדרים מתוך המסיבה. אני יכול להגיד לך שזיקוק המידע פשוט שובר את הלב. אפשר פשוט לזהות, ממש מלעבוד על נתונים יבשים, אתה יכול לזהות מקבוצת חברים שיצא מיישוב מסוים לבלות יחד, בני משפחה שיצאו לבלות יחד ומצאו ככל הנראה את מותם. והדילמות לעתים קשות מנשוא. לא עלינו, היו לנו לא מעט...